האנרגיות כבר חוזר אליכם, כבר חוזר אליכם. בלי תריסים, בלי וילונות, פיתוח ישראלי שמבטיח לשנות את הדרך שבה אנחנו פותחים את החלון. חגית ברונסקי, שלום. שלום, ניב. מה זה, פטנט חדש ישן בעצם, נכון? תראה, הטכנולוגיה הייתה כבר קיימת, טכנולוגיה שמבוססת על מה שנקרא קריסטל נוזלי. זה לא סוג של סם חדש, זה איזושהי טכנולוגיה שאנחנו מוצאים בטלוויזיות LCD למשל. אבל עכשיו מה שעשתה חברת גאוזי הישראלית, היא פיתחה אותו לכל מיני פטנטים באמת באמת מגניבים ומיוחדים, חדשניים. הנה, בוא ככה תזרום איתי ברחבי הבית והעיר ותראה למה זה יכול לשמש. הנה למשל תריס חלון ביתי. תריס חלון ביתי, במקום לגלול, להרים, להזיז, אתה פשוט לוחץ והחלון מתקהה. זה מגיע גם במגוון צבעים. אגב, הנה גם מקרר למשל, מקרר ביתי, במקום לפתוח אותו, לבזבז חשמל, אתה פשוט לוחץ על כפתור הזכוכית הכהה האטומה, מתבהרת, אתה רואה מה יש לך במקרר. במקרה שלי בבית אין הרבה, אבל אצל אנשים אחרים זה יכול להיות שמיש. אגב, גם בבתי קפה, אתה יושב, רגע, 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 אני חייב לעצור אותך רגע. מקרר כזה, יש מקרר שלוחצים על הדופן והופך לשקוף? זה כבר עובד, זה קיים? זה לא עתידי ולא עתידני, זה ממש בישורת האחרונה, בשלבי פיתוח אחרונים. אוקיי. ממש תוך כמה חודשים אפשר יהיה לרכוש את זה. כך גם את אותו תריס חלון ביתי. אבל יש לנו גם באמת דברים שהם הרבה יותר שמישים וגם אפשר להשתמש בהם כיום, כמו למשל חלון המכונית. הנה, אתה רואה, פשוט לוחצים על כפתור, מישהו יושב מאחורה, לא מעוניין בשמש, מיד הזכוכית מתקהה וגם אפשר לשלוט על הגוון. וגם מבחינת תעשייה, הנה, יש לנו חלונות ראווה. חלונות שהם יכולים להתקהות, ככה שאתה ממש מקרין עליהם פרסומות, אתה יכול לפתות את הקונים להגיע פנימה, מעלית לקלסטרופובים, וכמובן מחיצות זכוכית בין החדרים. וואו, תגידי, כמה עולה הזכוכית המיוחדת הזאת? אוקיי, אז נכון לרגע זה, זה עולה בין $1,000 ל-$2,000 למטר רבוע. בוא נאמר לצרכן הסופי, זה ככה, לא לכל בית בישראל, לכן אנחנו יודעים שיש כל מיני ידוענים שרכשו להם זכוכיות כאלה ואחרות, גם במלון. רגע, אבל אני יש לך באמת חייב, רגע, אני רוצה לעצור אותך רגע, חגית, אני חייב לשאול אותך. לפי דעתי זה היה 5 שנים, הייתי במלון בלונדון, והיה שם את הפטנט הזה, בין האמבטיה לחדר, שעם לחיצת כפתור פתאום הכל נעשה אטום. יש גם מסעדות בארץ שזה עובד, עשור, בראשון לציון, לפי דעתי כל תאי השירותים שם, גם כן פטנט דומה. לא ממש המציאו פה את הגלגל, נכון? אז הנה, בוא, איך אומרים, טוב ששאלת. במקרה הכינותי מראש, okay. קיר זכוכית מאחוריי, כאן במלון, אגב, חלוץ, שמשתמש בדבר הזה במלון שיינקין, שים לב, ההבדל הוא שאני יכולה לשלוט על רמת ההתקהות. זה ממש כמו דימר, אני לוחצת על זה, שים לב. לא ממש עובד, רגע. רגע. הנה, זה נפתח, אבל אני יכולה גם לעצור את זה באמצע, להחליט שאני רוצה יותר כהה או יותר בהיר, ממש לשלוט על הצבעים, זאת אומרת, זה לא פתאום נהיית לך אפלה או פתאום... בואי נשמע את המנכ״ל של החברה, מעריך מתי הפטנט הזה יהיה אולי כבר בכל בית. בניגוד למה שמקובל לחשוב, המחירים הם לא כל כך גבוהים, זה יותר עניין של סדר עדיפויות נכון להיום. המטרה שלנו היא להנגיש את הטכנולוגיות שלנו לציבור הרחב בארץ ובעולם כבר בשנה הבאה. שנה הבאה, טוב, אני אומר לך את האמת, גם אם המחיר יהיה יותר זול, לא בטוח שהייתי מכניס דבר כזה הביתה, בואי תארי לעצמך שזה מתקלקל פתאום, לא נעים. טוב, וניב, אתה יודע, כל אחד ורמת האקסיביציוניזם שלו, בזה אני כבר לא מתערבת. חגית ברונסקי, תודה.